שלום לתלמידי איזי ווי, כאן אנחנו רואים שאלה עם שני ממוצעים וממוצע משוקלל. כמו כל שאלה עם ממוצעים וממוצע משוקלל, אנחנו יכולים לפתור בעזרת משחק המשקלים. אבל לפני שאנחנו נעשה את זה, בואו נסתכל קודם כל על השאלה. אנחנו רואים שהממוצע המשוקלל יותר קרוב לנו לקבוצה של ה-20. הקבוצה של ה-20 היא השובבים. לכן אנחנו מחפשים איזה מהתשובות יש לנו יותר שובבים. יש התשובה אחת מתאימה, ולכן התשובה היא תשובה מספר 2. למי שלא ראה או לא שם לב או לא זכר שהממוצע תמיד יותר קרוב לנו, שהממוצע משוקלל תמיד יהיה יותר קרוב לנו לקבוצה שבה יש לה יותר משקל, שבמקרה הזה יהיה 20 שקלים. למי שלא שם לב, בואו נראה איך אנחנו פותרים בעזרת ממוצע המשקלים. מצד אחד נשים את השובבים, מצד שני את האלפסי. אז אנחנו יודעים שאלה שווים 20 ו-60, הממוצע המשוקלל הוא 30, ואנחנו רוצים לחפש את היחס ביניהם. אז אנחנו מתחילים מלחשב את המרחקים. המרחק בין השובבים לממוצע הוא 10, המרחק מאלפסי לממוצע הוא 30. יחס המרחקים הוא הופכי מיחס הגדלים, אז לאלפסי יש 10, לשובבים 30, מכיוון שזה יחס אנחנו מצמצמים, ואנחנו רואים שהיחס בין השובבים לאלפסי הוא 1:3, ויש לנו רק תשובה אחת שמתאימה לנו ליחס 1:3, באמת גם לכיוון השובבים, והיא תשובה מספר 2.